שלום, אנחנו בתוכנית survival חדשה, הפרק הראשון בערוץ שלי, אני שביט וזה אביב. יכול להיות שמלא סדרת survival, אנחנו נחקור את הדברים, נגיע לאנד, לנדר, אנחנו עושים צ'יטים כמו לא גיימוד, אנחנו עושים כמו ווידר קליר טיפי. אם יש לכם בעיה עם זה אתם יכולים להגיד לנו, אם לא אז יופי. בינתיים נעשה ווידר קליר. יאללה אביב, תתחיל לחשוב עצים. יאללה אביב, תתחיל לחצוב עצים. אנחנו גם ליד ספואמפים, חזירים ופרות, זה טוב. אני איך בינתיים לחצוב עצים רגילים. כן, זה קצת לגים בהתחלה, אבל זה מסתדר. היי חזירים. זה טוב שאנחנו בסוואמפ, כי יהיה פה סליימים. אתם רואים כבר יש פה לגים. זה עוד מעט תסתדר. בסדר. נו, לגים מעצבנים. טוב, נשאיר את הכריתות עצים לאחר כך. אם אתה יכול. כן, נחצוב מה שאפשר, זהו. אנחנו גם נעצור את הסדרה. נראה לי עכשיו נעצור בשביל לקרות עצים. יופי, יש פה מים. יכול להיות שתשמעו קצת קולות ברקע, כי כולנו בני אדם, כולנו גרים בבית. טוב, ביי. אנחנו נחזור אליכם שנגמור לקרות עצים. חזרנו אליכם אחרי 2 שניות, מצאנו פה הר עם, הנה שמה היינו בהתחלה, הר של קובלסטון, ויש פה את העצים האלה שלא תגידו שהרימינו ולקחנו, אוקיי? לפעמים יכול להיות שנעשה רק אם יכול להיות שיהיה באגים במשחק, כמו שהאנד לפעמים לא ממש טוען את כולו. כן. טוב, אנחנו נחזור אליכם עוד מעט. טוב, חברי הציע שנמשיך לצלם. חברי, נשמע כמו איזה מישהו בן 80. טוב, אנחנו נמשיך, כי הוא צודק. הוא אמר שאם נמשיך ככה, אז כל הסדרה תתבזבז. והכל. אביב, תפסיק עם הזה. מה זה משנה? לא נפסיק עד שיגמר פה. יש לי 18. 18. כמו שאתה... 18. זה אמור להסתדר במהלך הזמן. טוב. זהו, נגמר הפחם סוף סוף. כמה יש לך פחם? יש לי 21. טוב, תכף. כן. אני אכין לנו את שולחן עבודה. כבר הכנתי. לא נורא. זה להכין. פיקקס. אביב, יש לך כלים מאבן או לא? מאבן? טוב, אז אני אכין לך את השאר.
תכין חרב. תכין גם חרב. למה הוא מכין 3? אל תחשבו שאני לא יודע להכין את הדברים האלה, פשוט הרבה זמן לא שיחקנו. שבל. יכול להיות שנעשה גם מדריכים לרדסטון, אני יודע רדסטון בערך, אפשר להגיד. בוא, איפה אתה? אוי, התנתקה שיחה, טוב, אנחנו נחזור אליכם, אני אחזור אליכם. טוב, כנראה לאביב נכבה המחשב, אני נכנס לעשות פה מיינינג. שים לפידים כי אני יודע שביוטיוב זה לא ממש רואים בחושך כמו שרואים במציאות. וואו. בין פה איירון, אני לא נכנס סתם. טוב, אני אכנס אחר כך לפה עם אביב. סליחה אם לא שומעים אותי, אני פשוט לוחש. טוב, אני אנמיך את המוזיקה הזאת, היא משגעת אותי. מה זה? הופה, איירון, אפילו לא צריך להיכנס. טוב, לחצוב אותו. יופי, נגמרו הלאגים. היום בדיוק קיבלנו תעודות. תעודה שהיא הייתה בסדר גמור דווקא. אין לי פשוט מה לדבר, אני פשוט מדבר על מה שהיה היום בבית ספר. אין לי פשוט נושא לדבר איתו עליכם, כי זה קצת מוזר שאני מדבר לעצמי. טוב, אני אחזור אליכם אם יהיה משהו יותר מעניין. אני גם השגתי אוכל. ביי. שלום, חזרנו אחרי הפסקה. לא, שורדים בסרבר. כי זה אחד. אם יש לכם רעיונות לסדרה, יכול להיות שנשנה אותה. אם לא, אז לא. יש מצב שלא. טוב, אנחנו... רגע, אביב. בוא רגע, קח. סכי, קח. מתנות. טוב, יאללה, אני מכין פרנס. השגתי גם איירון. נכנסתי למערה. לא נורא. נראה לי נבנה בית. יש לי, הבאתי גם קצת אוכל. 6. מספיק בשביל 2 פיקקסים. אבל בינתיים נשמע אותו. טוב, אני תכתוב עוד עצים. או שאתה רוצה לבוא איתי. למיינינג. אתה יודע מה? אנחנו נבנה את הבית קודם כל. יש פה עצים רגילים גם. ענקיים. כן, אנחנו נצליח גם. הסלון יותר יפה. אני אוהב את כל הסוגים של העצים. הופה, חזיר. אני אוהב את כל הסוגים של העצים, פשוט תלוי לי.
ג'אנגל? זה ג'אנגל. למה אני על עברית? טוב, רגע. לא, אני יותר נוח לי על אנגלית. זה גם מראה את הדברים יותר גדול. יופי. זהו. טוב, אז אביב, יש לך רעיון על מה אני אדבר? מה? לכאן ספציפית לא. כן, אני כמעט כל היום שם בחדר. שמונה שעות ביממה. יש פה XP. טוב. יכול להיות שנעבור בתים. ועדיין אין לנו מיטות. צריכים מיטות. טוב, אין לי כלום, לא מצאתי גם כבשים. טוב, אני הולך... פפקין! פמקין! פפקין! מצאתי פפקין. כן, מצאתי גם פרה. ועוד חזיר. וואו. טוב, אנחנו נגור כאן. יש פה יותר מ3 חדרים. אנחנו נגור כאן, אוקיי? נתקע, לגים. טוב, זה רגע חוזר. די. הוא רואה הרבה שירים של מיינקראפט, הוא משועמם. סתם לא, זה אח שלי, הכניס לו את זה לראש. לא זה. שונא את הקריפר שבא מהר. שלא יהיה קופירייט. קרדיט למי שהכין את האביב, לא לשיר הזה, זה קופירייט. זכויות יוצרים. אביב, יזכרו את הערוץ על זה. כן, ככה זה. אולי יהיה פה. מה? טוב, אנחנו צריכים יותר מדי. אביב, איפה התנורים? טוב, תישאר פה, אני להביא אותם. אנחנו נחזור עליכם שנמצא אותם. חזרנו, אנחנו עכשיו חוטפים עצים. אנחנו בעיקר דיברנו בכל הזמן הזה. ומצאנו גם פפקין. לא. אתה מצאת, אני לא מצאתי. הנה, אתם רואים, האינבנטורי שלי ריק. לא, זה בטבע. חוץ מזה, זה אוכל של שנינו. גם אני הרגתי מלא חזירים. אביב, אל תבכה לי בסדרה. אביב, די. למה זה שירים שילדים קטנים המציאו? אז מי?
אני לא יכולה להרביץ לך, אתה לא יודע. זה בלי PvP פה. כי אני לא רוצה שנרביץ אחד לשני, זה סתם מעצבן. אה? אוי יופי, מתחיל להיות לילה. אני אומר יופי כדי לראות אם יופיעו פה סליימים מתישהו. חוצב כל דבר שזז. באמת זה לא נקרא לחצוב, זה נקרא לחטוב. לחצוב? למה אתה חושב שזה קופירייט? לא משנה. שמנו לב. יו, מה זה כפר? מה זה? זה כפר או שזה חזירים? או שזה סתם דשא? לא. לא, זה כפר נראה לי. לא, זה לא כפר, זה סתם. זה לא כפר, זה סתם. מלא זמן. כבשה, כבשים. יש פה ביום יש פה אזור של כבשים. לא, איזה סבנה, לא רואה סבנה. אתה רוצה לעבור לגור פה? כן. מה? לא יודע, לא בדקתי. אבל עשינו את זה. אני לא יודע איך עושים את זה. טוב, יש לי מספיק צמר. יש לי מספיק צמר. טיפי והנקודת ציון. טיפי. 101, 71. שבעים ושש טוב, אנחנו נחזור עליכם. חזרנו ואני לא הצלחתי בדיוק לעשות את הטיפי הזה, אז הלכנו ברגל. טוב, נשען. אביב, די לחפור. בוקר טוב עולם. טוב, בוא נתחיל לבנות את הבית. אני הולך להרוג בו את כל הקריפרים. ואז נפוצץ אותך. זה כיף זה יהיה. הרגתי את הקריפר. כולם מתפוצץ לך? הנה, השגנו סטאק וקצת. יש בטבע אוכל. כן, הרבה. קח את זה. אתה מספיק בוגר בשביל לפתוח תיבה ולקחת. זה כן מבושל.
לא, יש למטה חזיר. לא, אל תאכל את זה. איזה סתום אתה. טוב, בוא נבשל את האוכל הזה. טוב, בוא נתחיל לבנות את הבית. נבנה את זה פה. נבנה את זה פה, נכון? טוב. הפוך. יאללה, נבנה את הבית. נבנה את הבית. יכול להיות שיצטרף אלינו לסדרה. אוי, מה עשיתי? לא יודע, אני בונה איך שזה נראה לי. אנחנו נבנה את זה פה בגלל הנוף שיש. נוף יפה. טוב, אנחנו נתכנן את זה ונחזור לכם אביב או שלא? אוקיי. אז לעצור או לא? לעצור או לא? טוב, נחזור אליכם. חזרנו ו... מה? לא צריך, לא חייב. הנה, זה יהיה הסלון. ואני רוצה לעשות את המטבח כאן, כאילו. עם הנוף לים, או שזה לא חייב להיות מטבח, זה יכול להיות סתם. אמרתי לך שאתה לא רוצה לעשות את הסלון שם. אביב, יש מצב טוב, הוא מכין לי כלים חדשים, גרזן ופיקקס חדשים. טוב, אז אני איך להכין. איפה הקובלסטון? שים את זה גם בשביל היופי וגם בשביל... טוב, זה משעמם, הבנתם איך זה הולך להיות. אנחנו נחזור אליכם. למה? לא מדלגים על כל הסרטון. טוב, רגע, אני בודק כמה צילמנו. אוקיי. זה עוד זמן יש. שנייה, לא יודע, פשוט חדש בדבר הזה, אין לי שמץ שמוצא כמה אנחנו מצלמים. 23 דקות. טוב, זהו, נפסיק, אנחנו נחזור לכם בפרק הבא של אביב ושביט שורדים בסרבר. ביי.